שלום לכם, אני מזמין אתכם לצאת איתי למסע פשוט, נעים ובעיקר עובד, אל רכישת שפת האנגלית. קורס אנגלית בשיטת Alpha One, שכבר הביא עשרות אלפי ישראלים לדבר אנגלית שוטפת בביטחון. לא משנה כמה ניסיתם בעבר, כאן אנחנו מתחילים מהבסיס, צעד אחר צעד, בביטחון עם שיטה ייחודית שפועלת דרך התת-מודע, כך שגם בלי לשים לב אתם מתחילים להבין, לקרוא ולדבר. במהלך הקורס תגלו איך לשבור את הפחד מהאנגלית, איך להבין משפטים בקלות, איך סוף סוף להרגיש בביטחון כשאתם נתקלים באנגלית בעבודה, בטיול או בחיים עצמם. הקורס מתאים לכולם, הורים, תלמידים, אנשי מקצוע, ובעיקר למי שכבר ויתר, וחולם לדבר אנגלית באמת. הכל אונליין, בזמן ובקצב שלכם, בלי לחץ, ואפילו מהבית. אני מזמין אתכם להצטרף. אנגלית זה לא חלום רחוק, זה בידיים שלכם. חכה לכם בפנים.